הלכות בית הבחירה, ואנחנו מתחילים שבעזרת השם, עוד לפני, אפילו השליחה של הווידאו הזה, נזכה לראות את זה בפועל ממש, כולנו בהר הבית ובית המקדש. אוקיי, אז הלכות בית הבחירה הן בעצם הלכות של הרמב״ם על בית הבחירה, והרמב״ם מתחיל קודם כל דבר ראשון, המצווה הראשונה, מצוות עשה, לבנות בית לקדוש ברוך הוא, זה מצוות עשה מהתורה. בית לקדוש ברוך הוא, בית שיהיה מוכן ומוכשר, שיבנו בו, שיקריבו בו קורבנות. ויש עוד מצווה של עלייה לרגל, 3 פעמים בשנה, לבית השם. ומה המקור של המצווה? המקור של המצווה הוא בשמות. בשמות יש את הפסוק, ועשו לי מקדש. ועשו לי מקדש מדבר גם על המשכן וגם על המקדש. המשכן הרי הוא היה מקדש הראי, שאותו הקדוש ברוך הוא ציווה למשה במדבר, ו... בספר שמות בעצם מובאים כל הפרטים של איך בדיוק לבנות את המשכן. ברגע שבני ישראל הגיעו לארץ ישראל, אז המשכן עבר להיות 14 שנה בגלגל. משם הוא הגיע לשילו עם אלי הכהן, הוא היה שם 369 שנה, כמו שכתוב כאן במצגת. שם החליטו לבנות באמת בית של אבנים, שמו על האבנים את היריות של המשכן, אך המשכן עדיין היה בלי תקרה. ואחר כך, כשאלי הכהן מת, זה עבר לנוב וגבעון, והיה שם במשך 75 שנה. 57 שנה, יש לי כאן טעות זה 57 שנה. אוקיי, ואז הוא הגיע בעצם לירושלים. בעצם שלמה המלך, הוא בנה את בית המקדש בירושלים, וכמו שהרמב״ם אומר, כיוון שהוא נבנה בירושלים, כל המקומות מעכשיו והלאה, מאז שבית המקדש נברא בירושלים, כל המקומות אסורים, אלא רק בירושלים. אוקיי? שהיא בהר המוריה, הר הבית. רק במקום הזה מותר לבנות את המקדש. לפני שנתחיל להסביר על בית המקדש, צריך לדעת 3 דברים בסיסיים. יש לנו כאן תמונה של הבית הראשון, בית המקדש השני ובית המקדש השלישי. מה שמובא בספר מלכים, מה שבנה שלמה המלך הוא בית המקדש הראשון. מה שמובא בספר יחזקאל, הנבואה, אני בכוונה קופצת, זה בית המקדש השלישי. ולגבי בית המקדש השני, והנבואה ביחזקאל היא לא, בגלל שהיא נבואה, בגלל האופי שבה היא כתובה, לא כל הדברים באמת ברורים כל כך, איך זה הולך להיות. לכן כאן מה שאנחנו רואים כאן על בית המקדש השלישי זה אילוסטרציה בלבד. עכשיו, לגבי בית המקדש השני, כשהיהודים חזרו מגלות בבל, מאחר פורים, הכל עזרא ונחמיה שהגיעו, אז הם בנו את בית המקדש השני, הם בנו את זה כפי בית המקדש הראשון, כפי בית המקדש ששלמה המלך בנה, והוסיפו לזה כמה דברים שהם הבינו מתוך הנבואה של יחזקאל. לדוגמה, עזרת הנשים שאנחנו רואים פה בבית המקדש השני, בית המקדש הראשון לא היה עזרת נשים. אז כל האזור הזה, זה בעצם היה רק בבית המקדש השני. במצגת הזאת אנחנו נעבור בעיקר על בית המקדש השני, כי בעצם עליה יש לנו הכי הרבה מידע. וזה אולי הוא.